הם רואים. יגאל, אתם רואים? אתה מצלם אותנו? כן. ביל, תפסיק את הצילום. נחמד, עבד. מה? עבד. עבד? אני לא יודע רק לאן זה. זה לא זז לי? טוב, זה מה בסדר? זהו מצבים שנגחתי את התקרה. זה נורא נמוך שם. מזל שיש קסדה. אה, כן? חטפת? נורא נמוך. לא, חטפתי בקסדה. כך שים בפאוץ' שם. הוא הציג את הלד.